זה אולי הסיפור על בית הקלפים גרסת נצרת עילית. אני מאחל לכם כל טוב ולהתראות ושמחות. במשך 31 שנה נוהלה נצרת עילית על ידי ראש העיר המיתולוגי מנחם אריאב, ובשנת 2008 שמעון גבסו יורש אותו. ראש עיריית נצרת עילית שמעון גבסו מואשם בעבירות של שוחד, מרמה והפרת אמונים. לפי כתב האישום שהוגש היום, גבסו לחץ על חבר מועצה להתפטר והתנה בכך את המשך העסקתה של גרושתו בחברה העירונית. כשמדברים על שחיתות, חושבים מיד על כספי שוחד שעוברים מכיס לכיס, אבל יש גם שחיתות מסוג אחר, כזו שמנצלת כוח כדי לצבור עוד ועוד כוח על חשבונם של החלשים ממך. השנים האחרונות הוכיחו שהרשויות המקומיות אין שטח ההפקר של הפוליטיקה הישראלית. אז קחו את נצרת עילית כמקרה מבחן. כתב אישום שהוגש השבוע נגד ראש העיר שמעון גבסו מגולל מסכת כמעט בלתי נתפסת. ראש עיר שלוחץ על פוליטיקאי אחר לעזוב את חברותו במועצת העיר ומאיים עליו שאם הוא לא יעזוב, הוא יפטר את אם ילדיו מעבודתה. 24 שעות לאחר הגשת כתב האישום החמור נגד שמעון גבסו, ראש עיריית נצרת עילית, ומתברר כי לא די בכך. פרקליטות המדינה הודיעה כי בכוונתה להגיש עוד 2 כתבי אישום נוספים על מרוץ הבחירות. בצל האישומים מדווחת יעל געתון. אתמול הוגש כתב אישום שלישי נגד שמעון גבסו, ראש עיריית נצרת עילית. כאן אנחנו מביאים לראשונה פרטים חדשים לגבי העניין הזה. אנחנו בדקנו אתמול בעצם, קיבלנו איזושהי אינפורמציה לגבי זה שתושבים בעיר בעצם, אתה יודע, התקשרו למוקד 107 וביקשו להסיר את השלטים האלה. אנחנו יודעים גם על מנהל הסניף ככל הנראה של אותו סופר שמעליו נתלו השלטים האלה, שביקש להוריד את השלטים, התקשר גם הוא למוקד 107 וגם העובדים שלו, ונתקלו באיזשהו תדרוך מסוים שעברו המוקדנים. בוא נשמע את זה. אז הנה, ככה נשמע שיחת טלפון למוקד 107 של עיריית נצרת עילית אתמול. אז אני אגיד לך מה, הנושא הזה הוא בטיפול של המשטרה, אוקיי? כל נושא השלטים האלה זה בטיפול של המשטרה, אוקיי? המשטרה, ככה אמרו לנו שזה בנושא של המשטרה מטפלת בזה, אוקיי? אני יכול להפנות אותך למשטרה. אנחנו כפקחים לדוגמה לא יכולים לגשת למקום, אני לא יודע למה, אל תשאל אותי למה, אבל אני יודע שהמשטרה מטפלת בנושא הזה. כלומר, פקחי עיריית נצרת עילית לא מטפלים בשילוט בעיר. כן, ויש איזושהי תשובה גם, הם פשוט קיבלו איזשהו תדרוך ככל הנראה מלשכת ראש העיר, מהמנהלים שלהם קודם, מה לענות לאותם תושבים שמתקשרים. יש לנו עוד קטע... היה מי שחזה את השיחות הללו. נכון, יש לנו עוד קטע שאנחנו יכולים לשמוע שגם מסביר חלק מהדברים. המנהלים שלי אמרו לי שהנושא הזה הוא נושא שעבר למשטרה, בטיפול של המשטרה, ואם הציבור רוצה לדעת מה קורה עם זה, עם התושבים, אז שאני אפשר להפנות אותם ללשכה. עכשיו, אני מבין שהלשכה לא עובדת כרגע, אז אולי תדבר עם המשטרה, כי אני יודע שזה בטיפול של המשטרה. אז זהו, התושבים פונים, מפנים אותם ללשכה, ללשכת ראש העיר, למשטרה, ואנחנו באמת פנינו למשטרה לראות מה הם אומרים לעניין הזה. אנחנו שמענו אתמול ברעיון את שמעון גבסו אומר לנו, אני פניתי בבוקר של אתמול למפקד התחנה בעיר, כדי שלא יהיה שימוש במשאבים לא נחוץ של המדינה, קרי המשטרה שתגיע למקום. השורה התחתונה בעניין הזה ששמעון גבסו ככל הנראה מסתבך אולי גם מהעניין הזה. המשטרה תבדוק כאן איזה שהם היבטים פליליים של המעשים האלה, ושים לב אביטל על עצם קיומה של עבירה פלילית במעשים האלה של שמעון גבסו או אנשי הקמפיין שלו, ויש כאן הסתבכות נוספת.
לטחון ולטחון את זה, לשבת כל הלילה וללעוס וללדום את זה. אבל למה לי לצלול ולחטוף דיכאון מזה? יותר עדיף שלא כי אין פתרון. אז מה עושים? מתנחמים, מתפננים על סרחמים ונפנפים, מתנחמים עפים על הר הקיילים ושרים שיהיה טוב, שרים כדי לא לראות, שרים כדי לא לראות שאין על מה שרים עוד שיר נחמה.